היום הצלחנו להגיע בגזרה בלחם הכוח אליו הצטרפתי ובשאר אזורי הרמה אל קווי הפסקת האש של 1967 ולאחוז פעם. רמת הגולן למעשה בידינו. את הלילה הקודם ניצלנו למנוחה קלה ולהצטיידות. מנוחה קלה בלבד כי קשה לנוח כשטנקים מתדלקים וכשמכוניות עוברות ושוות בציר. עם שחר התחלנו לנוע מהחניון שהיה כ-7 קילומטרים מהקו הירוק מגוף ימני בכיוון מזרח. במקביל החלו המטוסים לתקוף את הסורים בעמדות שתפסו בגבעות שעל הקו הסגול כפי שסומן קו הגבול במפות שבידינו. התותחים שלנו היכו בסורים וענני אשם לבנים ושחורים עלו מעמדות האויב. בדרכנו לפריצה אנו עוברים עשרות טנקים ושריוניות נטושים של הסורים. איפה ישם סרועות בשטח גביעות. ההסתערות שלנו אל היעד הפעם היא קלאסית. ריכוך ארטילרי וריכוך אוויר, חיפוי של אחד הכוחות, ואנו הכוח המרכזי מתקדמים עד קו ההתקפה. הטנקים המסודרים בחמה כוחות שועטים קדימה ומתפתחים קרבות שריון בשריון. הארטילריה משני הצדדים מוסיפה להקות. אלא שאשר ייחלנו לו בה הבוקר, ההתנגדות שגילו הסורים בימים האחרונים נשברה. הסורים בורחים ואנו מגיעים לגבעות הצופות אל שטחי סוריה לקו הפסקת האש. באחד המצבים ברמה החזיק כוח קטן יחסית שלנו מעמד מאז פרוץ הקרבות בשבת ועד היום ללא כל סיוע מבחוץ. היום הגיעו לכאן כוחותינו. היית העיתונאי היחיד שביקר במקום, ושם נסענו תחת הפגזה, וגם כשחזרנו קיבלנו הפגזה. מפקד הכוח סיפר לי כי ביום שבת נעטפה התקפת רגלים סוריים שגביעותיהם נראו פזורות בשטח, והתרדה היחידה הנוספת הייתה הפגזת ארטילריה. חייל מחיילי המוצב סיפר לי כי הוא ואחרים נתקעו בפרוס הקרבות בהפגזת ארטילריה ומטוסים, אך הצליחו להגיע בשלום חזרה למוצב. בידיהם היה כל הציוד הדרוש, ההספקה והנשק, והם החזיקו מעמד יפה. חייל אחר סיפר לי כי המורל היה גבוה. בידי החיילים היה טרנזיסטור והם הקשיבו לחדשות מדי שעה. כששאלתי את מפקד המוצב לתגובתו לידיעות בתחילת הקרבות כי חלקים מהרמה בסביבתו נכבשו על ידי הסורים, אמר, לא חשבנו על זה והמשכנו בשגרת החיים. פגישות נרגשות נערכו בין החיילים שבאו עמנו ובין חבריהם במוצב. בטרם יצאתי לכאן לשדר דברים האלו ספגה היחידה הלוחמת עם מה שהייתי הפגזה ארטילרית כבדה ביותר. למזלנו היה מספר הנפגעים קטן יחסית. מיד כשפסקו הפגזים לרדת ויכולנו שוב להסתובב בשטח, יצאנו בג'יפ אל המקום שנפגע בפגיעה ישירה והצלחנו לחלץ שני פצועים שעברו במסוק לבית החולים בארץ. גם בצהריים נחתה עלינו הפגזה ארטילרית כבדה ומכוונת היטב, אלא שאיש מבינינו לא נפגע. ובסיכום עם רדת הלילה, המצב היום טוב בהרבה משהיה אתמול. אנו שולטים על רמת הגולן. בלילה כרגיל, שקט יחסי. שכחנו כמעט שערב חג הסוכות היום, וזאת הזכירו לנו כמה מחיילי היחידה עם מה שהייתי שהתפללו בשדה. חג שמח ממני אברי רביד בגזרת הקרבות רמת הגולן.